לכל אלה שקוראים לעצמם מוסלמים ולכל אלה שחושבים שהם עשו משהו טוב, רשום בקוראן, לא רוצחים ילדים, לא רוצחים נשים, לא רוצחים קשישים. זה לא מונע מאיזושהי אמונה, זה מונע מאיזושהי שנאה, אכזריות, קניבליות. גם בתור ערבי מוסלמי, ואני בטוח שיש המון כמוני שחושבים אותו דבר, שאנחנו, זה לא אנחנו, זה לא זה. אלה טרוריסטים שלא קשורים לשום דת. בדרך עוד לא נפל לי האסימון, אני לא מבין מה קורה שם. אנחנו מתחילים להיכנס לבפנים, לתוך השטח, ואני מתחיל לראות את הזוועות. אני רואה אנשים זורקים לצדדי הכביש, אני רואה רכבים עם גופות, אני רואה רכבים שרופים, אני רואה סימני ירי על כל מקום. אתה רואה שניידת משטרה עם 2 גופות בפנים, אתה רואה מיניבוס שהבן אדם ככל נראה החליף גלגל ספייר שם או משהו, ואז אתה רואה אותו ירוי, ובפנים בתוך האוטובוס עוד כמה סקנים שהם ירויים שם. איפה אני מתחיל ואיפה אני מסיים? מה אני אוסף ואיך אני אוסף? גם אין לך מה לדבר, גם לא עם המתנדבים, גם אם אתה פשוט שותק ועובד. יש פה משהו לא מסתדר, אתה אומר, כאילו, אין סיכוי, זה סרט, זה בימוי, זה מתישהו אני אמור להתעורר משינה, ואני אמצא את עצמי בבית יושן.